וואו, איזה לחות יש פה, כמו ברזיל, אחי. כמות הפעמים שהמילה ברזיל נאמרה אתמול בפרימירה של מלאבי אקספרס לא תאמן. איפה שקצת נתקעים ואין ממש מה להגיד, אומרים את מילת הקסם ברזיל. מיקי גבע, יוצר הסדרה, מנסה להסביר שבסדרה הזאת יש גם עלילה מעבר לנופים היפים של חופי ריו. שלושה חברים שנוסעים לברזיל, אחד מהם נוסע בעקבות אהבה, מין טיול שמסתבך להם באחד המקומות הכי יפים בעולם. Slowly will start feel better. במצב העניינים הנוכחי של הטלוויזיה הישראלית, זה לא עניין של מה בכך לצלם דרמה. מה עוד שהסדרה של גבע הצטלמה 15 שעות טיסה מכאן. בסוף הצלחנו, אתה רואה, בסוף עשינו את זה. ולא בכסף ענק הוליוודי, כמו שכולם חושבים. באותו כסף שעושים בהם בארץ, עם אנשים יותר נועזים, ושיש להם כל מיני קשרים עם מושלים יהודים בבהיה. כל קומבינות, ישראלים. בסוף בהפקה הכל... אתה קורא לזה קומבינט, אני קורא לזה שטאפי. מה שכן, העבודה על הסדרה מעבר לים כנראה גמרה את תקציב ההפקה, והאורחים בפרימיירה נאלצו להסתפק בבייגלה ובשתייה קלה. באמת? אני עוד לא נכנסתי. חכה לי בייגלה? טוב, אני רשום תיבת תלונות. באמת יש רק בייגלה? כי אני מתה מרעב. הביאו בייגלה? אני לא רואה. כן, כנראה נגמר כל הכסף. אוכל, קדימה אוכל. התפריט הקולינרי היה גם עניין שהטריד את צוות צילומי החוץ בברזיל, ובמיוחד את הטלנט החדש. הבאתי מהבית טונה. טונה בקופסה וקבנוס. קבנוס, עברת? זה העיקר. נראה לי אם הם מחפשים מישהו שעשה להם קמפיין, אני יכול להציג את המוצר הכי טוב. אכלתי אותו במשך חודש. שמע, קוטי די הסתובב שם סביב ענייני הקשר, לא קשר. תגיד, מיקי, לאכול עגבניות זה קשר? כולם יושבים תוכנים וקוטי בצד, מנסה לפתוח קופסת שימורים, אתה יודע, כזה. מה זה בהשגחת הבדת? מתי תביא? אבל מה שהעסיק את רוב הקאסט במהלך הצילומים, או יותר נכון מי, היו הברזילאיות ובגד הים המסורתי והצנוע שאיתו הן הסתובבו להן על החוף. הברזילאיות הולכות עם חוטיני, לא מעניין אותם. כאילו, וזה לא משנה גם, כאילו, בת כמה את, איזה צבע אור, כאילו, כמה צ'וקלט, לא אכפת להם. חוטיני. כן, יש לך שם טוסיק בכל פינה, חוטיני, וטוסיקים יפים, לא כמו פה. אחרי שאתה רואה חוטיני אחד, אתה כאילו, קודם כל יש איזה שלב שמישהו עוברת עם חוטיני, וגם אם אתה בדרך לשם, אז כל התוכניות שלך משתנות, ואתה כאילו, אתה יודע, אתה כמו זומבי. מי שפספס את החוטיני, כי נטש רגע לפני, הוא אופר שכטר. כן, היה אמור להיות תפקיד בסדרה, וכזה זה לא יצא, וזה לא, כן, לא, לא, שבוע לפני אמרו לי, בוא נטיס אותך, וכבר לא יכולתי מבחינת לוז. וזה לא קרה בגלל זה. אבל על דאגה, אופר תפס את טרנד הסדרות שמצטלמות בחול, והתחיל לחשוב על תסריט משלו שיקח אותו עד למקסיקו. אני עושה לטיול אחרי צבא, אני נגמר לי כל הכסף, ואז אני מחליט להסתבך בדברים מפוקפקים במקסיקו כדי לעשות כסף. ואז אני... תופסים אותי, ואני נכנס לכלא במקסיקו. ואיך שאני חוגג בכלא... איזה גיל הסדרה הזאת? זה לקהילה. No, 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 al coco, no, al coco.